הנקודה היא כמובן שורש הדברים, זה כל אותם אלה שבאים ועושים ובאים ופתאום ביום אחד מה שהבבא סאלי ב100 שנים של עבודה, עמל, התקדשות ופרישות והתרחקות מכל תאוות העולם הזה וסייגים על סייגים וגדרות והכל עבודת השם צרופה, הגיע אליה כמעט ב100 שנה, ב90 שנה פלוס, וזכות אבות וכולו וכולו, דרגות כאלה גבוהות. יש אנשים שמדמיינים לעצמם ומדומיינים שהם חלמו חלומות כאלו ואחרים וקמו בבוקר ופתאום קיבלו וקפצו לקומה 100, מה שאותם צדיקים עבדו על זה שנים ועשרות בשנים, ולאחר עם עמל התורה, כמו שאמרת הגמרא במגילה בדף עמוד ב', יגעת ומצאת תאמין. אין דבר כזה שאתה תראה אדם שהוא יבוא ויגיד לך שהוא יודע תורה והוא בקיא והכל והכל מבלי שהוא יתייגע בדברים. פשוט לך שאם הוא צמח ביום אחד ומיום אחד שהוא נהיה, הוא היה איזה שומר באיזשהו קניון או בית מלון ופתאום הוא הופך להיות איזה אחד שהוא כביכול בא ויודע ומבין או לא משנה איזה עבודה כזו או אחרת הוא עבד, ועכשיו פתאום אותו אחד הוא נהיה מה שנקרא יודע ומקובלים ורואים בנשמות ומתקשרים. אז כל אותם אלה הם יכולים לתקשר במקסימום, יכולים לתקשר עם הפח אשפה של חירייה, זה במקסימום. במינימום אולי עם כמה כלבים או חתולים שנמצאים שמלקלקים שם את האשפה, זה איתם הם יכולים לתקשר, עזרת תקשור שלהם יכול להיות שווה לזה. אז אבל מה שקורה שהרבה אנשים תמימים נופלים בפח של כל אותם אלה, ובעצם החיים שלהם יכולים להיהרס ברגע, ואתם תבינו וכולם יבינו בעצם שאת מי יש להאשים. את מי צריך להאשים? את אותו אחד שאמרת לו שיש לך כסף או שיש לך דברים כאלה ואתה הלכת ושמחת על אותו אחד, את מי צריך להאשים? אותו אחד ששמחת עליו? או אתה שברוב טיפשותך הלכת ושמחת עליו? או אתה או את שברוב טיפשותכם הלכתם ושמחתם על כאלה אנשים, אישי דלא מעלי, בין גברים, בין נשים, בין מכל מיני דברים שעושים וקוראים היום, כל מיני דברים, באים ואומרים לך מצד אחד, אתה יכול לראות פרסומים בעיתונים, ומשתמשים בשם של תנאים, רבי שמעון בר יוחאי, רבי מאיר בעל הנס, כל מיני דברים כאלו ואחרים שבאים ואומרים, ובאים ומתארים בצורה כזו או אחרת. אז אתה תבוא ופתאום אתה רואה שמה אומרים לך? תיקון המקובלים, מוצאים לך עלונים, הוראות קבע, תתרום, התפללו עליך, ויותר מזה לא מזמן שלחו לנו במייל, איך מצלמים, תראו איך המקובלים עושים כרגע את הנר הקדוש. המקובלים מכינים כרגע את הנר הקדוש, וזה מה שיושיע אתכם, תקבלו את הנר הקדוש, אנחנו מזמינים אותו בסין, ועולה לנו בקושי חצי שקל, ונמכור את זה לכל הטיפשים הבאים בסיטונאות ובטונות שבאים, נמכור לכם את זה ב180 או ב101 שקל לחודש הוראת קבע, ואתם הטיפשים תלכו ותאמינו לכל אותם אלה, מכינים את הנר הקדוש. מישהו שמע על נר קדוש בעם ישראל? מישהו פעם שמע נר קדוש? דברים כאלה שאתה רואה עלונים ששולחים ומדפיסים וכל מיני אנשים שמים להם בתיבות הדואר, כמו כל מיני מיסיונרים, כמו כל מיני דברים, אין הבדל כמעט ביניהם לבין אלה. לתרום להם זה כמו לתרום למיסיון הנוצרי שרוצים להמיר דתם של יהודים שכל האמונה והדת שלהם שווה בדיוק לאותו כלב שנובח, זה כל מי שהם ומה שהם שווים. אז אתה רוצה לבוא ולהאמין להם וללכת אחריהם וילכו אחרי התוהו וילכו אחרי האבל ויאבלו וכל אותם אלה ואתה נהיה בדיוק כמוהם, וזה הבעיה. אז אחד האנשים שצריך להאשים זאת אותו אחד שהולך לאותם אנשים, שמתקרב לאותם אנשים, אתה ברוב טיפשותך שהלכת אליהם. ואז בעצם אתה מפספס נקודה מאוד מאוד חשובה שהתורה כבר אמרה לך, תמים תהיה עם השם אלוקיך. ואותם אלה שצריכים לעבור גיור, אולי לא גיור פיזי כפי שאמרנו, הוא נולד לאמא יהודייה, אבל גיור בנפש שלו, שאולי באיזשהו מקום הוא יהודי, והוא נולד כמובן לאמא יהודייה, אבל הוא עובר לאחד האיסורים החמורים שיש לך בתורה, בחוקותיהם לא תלכו, שאתה הולך בחוקות הגויים ומתנהג כמו הגויים, ועושה כמעשיהם, ואתה נדמה להם לגויים, ואז כמעט ואין הבדל. וכמובן שזה משפיע לך על הנפש, ומתחיל להיות לך נפש אחורה ושחורה, ומלאה בכל מיני דברים שהם אינם טובים, וקליפות שמסתירות ומעלימות על הנשמה שלך, האלוקית שלך, מלראות את האמת באמת. ואתה מתחיל להאמין להם,
ומתחילים לספר לך סיפורים, ואם אתה כבר נשאבת עליהם פעם אחת כמו יהודי אחד, הולך התפלל תפילה בראש השנה עם אחד מקובלים על כל אותם אלה שנמצאים שם, כל אותם מלאכי חבלה עליהם הוא מקובל, אותו אחד, הוא הולך אליהם בראש השנה והוא אומר להם באמצע תפילת חזרת השץ, עוצר את כולם והוא אומר להם, תפסיקו עם המחשבות הזרות שלכם באמצע התפילה, אני רואה את כל המחשבות שלכם, זה מפריע לי בכוונות, תפסיקו עם המחשבות האלה. ככה הוא אומר להם, אותו אחד. אומר, תפסיקו עם המחשבות, אני יודע ואני רואה מה אתם חושבים, זה מפריע לי להעלות את התפילות למעלה לשמיים. זה מפריע לו להוריד את התפילות למדור השביעי בגיהנום, מפריע למושחת הזה. וגם הם למדו הבבות האלה, ואותו אחד שהיה שם, למה קנה אותו? הוא גם אומר, תיזהרו מהבבות. ומה הוא? הוא הבבא בובה של כולם. והוא אומר, תיזהרו מהבבות. למה? לא, אל תתרמו יותר, לא יותר מ-160 שקל לתיקון, עד זה תיזהרו מהבבות. הוא כבר בא, והוא בעצם צועק, הגמרא במסכת קידושין דף ע' אמר שמואל, כל הפוסל במומו פוסל, למה הוא כזה? אז הוא בא גם מזהיר ואומר, אבל תוך כדי הוא בא ולוקד וצד נשמות, כמו כל מיני כאלה שקורה איתם, זה מה שקורה איתם. זה מה שהם עושים, הם גם למדו איך לבוא, איך לדבר, איך להראות לך, מצד אחד מראים לך, אני איתך, אנחנו באותה צלחת, מצד שני מכניסים לך את הסתירה מהצד השני, ואתה כבר נשאבת עליהם. ואחרי פעם אחד מה אומרים לך? תשמע, אם אתה תפסיק, זה בעיה, התיקון לא יעבוד, הרב יקפיד עליך, ההקפדה שלו תקפיד על הקרפדה, לא עליך, עליך זה לא יעזור בשום דבר, אל תתרשם מהדברים הללו, אין לך מה לחשוש מדברים כאלו, יודעים ללכוד אנשים, כמו כל מיני כאלה הזויים שהולכים לך הודעות, אתה מקבל כל מיני הודעות מכל מיני אומיילים, תשמע, הבבא הוא חלם חלום, הוא ראה את ההוא ככה וככה, ואם אתה לא תעביר את אותה הודעה ל-10 או 12 אנשים או את אותו מייל, אתה לא תיגאל, אתה לא תזכה לראות משיח, אתה לא כלום. ויש כאן אנשים, מה אני אעשה? הייתי חייב לשלוח למייל לכולם, תראו מה כתבו לי. אתה יש לך שכל של גפור, של יונה, יש לך בשכל שלך, אם אתה באמת מאמין לשוטים ולפתאים האלה. לאותם אלה שמשתמשים בשכל של כל אותם אלה, כל אותם תמימים. שאין להם טיפה גרם של הבנה. אז בעזרת השם היום ניתן לכולם את הכלים לדעת בדיוק מה ידעת התורה, מה יכול להיות שחכם או רב יגיד לכם ומה לא יכול להיות לעולם שרב או חכם יבוא ויגיד לכם. מה דעת תורה יכולה לבוא ולומר, ומה דעת תורה, אם מישהו אמר לך את זה, זה לא דעת תורה, זה דעה אולי של הברית החדשה או של הקוראן, או של כל עוד איזה משהו מפוברק כזה או אחר. לתורה אין בה שום ייחוס כזה או אחר. ואותם האנשים האלה תדעו להתרחק מהם, כי אם לא, אם אתה לא תעשה את הנקודה הזאת, אתה תבין שאולי אתה עם זקן וכיפה, אבל אתה רחוק שנות אור מהקדוש ברוך הוא. כי מי שאין לו את המידה הזאת שעליה אנחנו נדבר ונרחיב על כל סעיפיה ופרטיה בסייעתא דשמיא היום, אז אם אין לך את המידה ואת הבחינה הזאת בנפש של תמים תהיה עם השם אלוקיך, יתהלך לפניו ויהיה תמים, כמו שהיה אברהם אבינו, שיתהלך לפניו, אומר הקדוש ברוך הוא, והיה תמים איתי כל הזמן כל חייו, ואז הוא זכה לקרבת אלוקים, וזכה להיות ספירת החסד הגדולה שמשפיעה על כל העולם, וזכה להיות אבי האומה העברית, שאנחנו פותחים בכל תפילת 18, ברוך אתה השם אלוקינו, אלוקי אבותינו, אלוקי אברהם, אלוקי יצחק ואלוקי יעקב. בראש ובראשונה אתה אומר אלוקי אברהם, שהוא אלוקי אברהם העברי. למה העברי? שהוא מעבר אחד, וכל העולם כולו מהעבר השני, והרבה פעמים שאתה חוזר בתשובה, שאתה מתקרב לקדוש ברוך הוא, אתה לבד, בלכודוי, לבד, פתאום אין חברים, בתור אישה אין חברות, אין אף אחד שפתאום נמצא, פתאום אתה מוצא את עצמך לבד, רק אתה עם התורה ועם הקדוש ברוך הוא ועם המצוות, וזה סימן יפה לך. כי כך צמח אברהם אבינו, זה סימן יפה לכל בן או בת ישראל, כי כך הוא צמח, כי לצערנו הרב, התורה והדברים האלה לא נקנים בריבוי חברים, בחבר ההוא הזמין וההוא צלצל, מה יהיה על התורה? מתי יזמין אותך הקדוש ברוך הוא לבית המדרש? מתי תכנס אליו? לא יהיה, לא יגיע הזמן הזה, כי כולם, אתה צריך לשרת את כולם, צריך לענות לכולם ולהיות נחמד לכולם, זה ככה התורה לא נקנית, אין מה לעשות, ואתה באמת רוצה להיות חלקו ואימו עם הקדוש ברוך הוא, אתה חייב ליצור דיסטנס מדברים שהם אינם נכונים, מחברה לא נכונה, וזה מה שאברהם אבינו עשה. ולכן זכה לגדול ולהיות אבי האומה, אברהם העברי, שהוא מעבר אחד לעולם, וכל העולם כולו מעבר השני. סופו מה היה?
שניצח את כל העולם כולו, הכריז על מלכותו יתברך בעולם, גרם שהתורה תרד ועם ישראל לקבל את התורה. ומי אחראי על הכל? אחד, שהיה אחד, אבל היה חזק, היה ברזל, היה איתן מושבו בכל אשר עשה, לא זז ממנו מאומה, הלך עם הדרך שלו עד הסוף עם הקדוש ברוך הוא. וככה זוכים לדברים הללו. אבל כמובן מי שלא, ויאבד את זה, שאת הנקודה של תמים תהיה עם השם אלוקיך ולא תהיה שלם עם הקדוש ברוך הוא, אז בעצם אתה תגיע למצב שאתה איבדת לגמרי, אבל לדעת התורה, איבדת את הכיוון בין גבר בין אישה, ואתה יכול למצוא את עצמך פתאום, הולך לאיזה נזיר בודהיסטי, מבקש עצה כיצד לנהוג ולפעול. את התורה כבר עזבת, את דעת התורה, את דעת הרבנים האמיתיים, את הספרים, את השולחן ערוך כבר עזבת ונטשת את הכל, ואז אתה הלכת לעבוד עבודה זרה. זה, כל הדברים הללו זה עבודה זרה, זה זר לקדוש ברוך הוא. כל אותם דברים שבאים ואומרים לך פתרונות קלים, זה זר לקדוש ברוך הוא. אין לקדוש ברוך הוא כל רצון בדבר הזה, והעדה הוא דכתיב, בזה כתוב, אומר, אל תפנו אל האלילים. אל תפנו לכל אותם אלה שהם אלילים, לא יותר מזה. אין להם שום חלק בתורה ובמצוות. אלילים אותם אלה. אותם מתקשרים, אותם חוזים בכוכבים, אותם אסטרולוגים, כל מיני שדרני רדיו למיניהם שיפתחו לכם, יפתחו לכם את הכיס, יפתחו לכם, חוריה בכיס יעשו לכם. זה מה שהם יעשו לכם אותם אלה. וככה להם אתם תפנו לאותם אלה, ואז האדם בעצם הכניס את החיים שלו לצרה ולסחרור. ועוד יותר מזה, היה רבנו לראש, אחד מגדולי הראשונים כמובן, רבנו הראש, היו לו כמה וכמה בנים. אחד מהם כמובן היה רבי יעקב בעל הטורים, אחד מהם היה רבי יהודה בעל הספר זיכרון יהודה. הוא כותב שם בספרו בסימן צדיק א', הוא כותב, הסיבה שאנחנו מתעכבים בגלות זה בגלל שאנחנו לא פונים לקדוש ברוך הוא ולא תמימים מספיק עם הקדוש ברוך הוא, כך הוא כותב. זאת אומרת, מהי הסיבה שאנחנו עדיין בגלות ולא נושענו ולא נגאלנו ומשיח צדקנו לא הגיע? מהי הסיבה? הוא כותב, תדע את זה טוב, מפני שאנחנו לא פונים ולא תמימים עם הקדוש ברוך הוא, לא בעלי אמונה כמו שצריך. ואז באים הצרות, כמו שאמרת הגמרא בסנהדרין צדיק ח', אם היית דור שצרות רבות עליו כנער, חכה לו, למי? למשיח, חכה לו. אם אתה רואה דור שבאים הרבה צרות, צרות בגוף, צרות בנפש, בכל דבר ודבר, צרות כלליות, צרות פרטיות, צפה לו, חכה לו למשיח, למה זה ודאי הדור שהמשיח בא. אבל איך זה פועל, איך זה קורה ואיך זה יקרה, ואיך אפשר לזרש שהתמה בסך הכל, תהיה תמים עם השם אלוקיך, שאם ריבונו של עולם אמר וציווה, הוא אמר ויהי, הוא ציווה ויעמוד. ריבונו של עולם אמר, ציווה, חקק חוקה, גזר גזרה, מי אתה שתערער אחריה? מי אתה שתחווה דעה? מי אתה שתחפש פתרון כזה או אחר, שאין לו כל קשר לתורה, לריבונו של עולם, למי שאמר והיה העולם? יש לו קשר למי? לאלילים, שפה להם ולא ידברו, וכל הדברים הללו, עיניים להם ולא יראו, אוזניים להם ולא ישמעו, וכולו וכולו, וכל מה כל הדברים, עליהם נאמר, מזבחותיהם תתוצון, וכל הדברים שאתה מצווה לעשות, אשר הם תשרפון באש, והכל תעשה למי? לכל אותם אלילים, לכל אותם אלה שבאים ורוצים להטות את האנשים ואת הדור. וכמובן, כמו שאומרת הגמרא בשבת ס"ג, כל העושה מצווה כמאמרה, אין מבשרים אותו בשורות רעות. אם אתה תיקח את המצווה הזאת של תמים תהיה עם השם אלוקיך, אתה תהיה מובטח משמיים, שמוע משמיים, בין גבר בין אישה, אין מבשרים אותו בשורות רעות. שום בשורה רעה לא תבוא אליך, רק בשורות טובות יבואו אליך. וככה התורה אומרת, כי אתה בא אל הארץ, אשר אדוני אלוהיך נותן לך, לא תלמד לעשות כתועבות הגויים ההם. לא ימצא בך מעביר בנו וביתו באש, קוסם קסמים, מעונן ומנחש ומכשף, וחובר חבר ושואל עול וידוני, ודורש של המתים, כי תועבת אדוני כל עושה אלה. ומיד אחרי זה כתיב, תמים תהיה עם השם אלוקיך. כל הדברים הללו שיכול האדם לבוא ולחשוב שאתה תפנה לדבר כזה או אחר, שואל עול וידוני, מכשף, חובר חבר, דורש של המתים, עושה סיאנסים, לן בבית הקברות, כל מיני דברים כאלה ואחרים, עושה
את הדברים האלה, תאהבה השם, תאהבה, השם אומר לך התורה כי תאהבת השם כל עושה אלה. אתה מתואב, את מתואבת בעיני הבורא ברוך הוא אם זה מה שאתם עושים. הווה אומר בסוגריים, אתם הולכים למגידי עתידות, פותחים בקפה, פותחים בכדור בדולר, פותחים בקלפים, פותחים בעין, באיגואנה, בכל הדברים הללו, אתם תואבה בעיני הבורא ברוך הוא.